אני בגיל 12 פרצתי למשחק נורא נחמד, ובאו להורים שלי המשטרה הביתה והיה לי שמח. ככלל, האקרים משתמשים בלינוקס, לא רוצה לשמוע את המילה Windows. דרך הלינוקס תלמדו להעלות בעצם את המחשב שלכם רק על הרם. לא צריכה להיכנס לוויקיליקס, כי אין איזה סיומת קום, ביז, נט, זה סיומות אחרות. ההאקר הכי טוב הוא זה שמקבל את הסיסמה במתנה ולא צריך לגלות אותה על ידי קודים של הצפנה. אתם אומרים, מה באמת? נראה לך שאני אגיד לך את הסיסמה שלי? כן. אתם תגידו לי את הסיסמה. Social Engineering מוציא סיסמאות בקלות ואז נכנסים תוך שרתי ה-FTP. שכבה 3, ואני נותנת בה הזהרה קטנה, Proxy Server is required, אוקיי? בשכבה 3 מתחיל משהו שנקרא Super Computing. מישהו שמע את המושג הזה? תור Super Deep Borehole is now in session. יש פרוססורים שנקראים גדוליניום, גליום, גרנט, קוונטום, אלקטרוניק פרוססורס. ובעצם מקפיצים IP על בסיס קבוע רנדומלי כדי שאנחנו לא נוכל להיות מזוהים. ה-Red Hat מגיע מעולם הפנטזיה של רומח הדרקון. ה-Red Hat מאזן את האינטרנט במקום שבו נניח לצורך העניין יש פשיעה יותר מדי גדולה. כל מי שיש לו פה אנדרואיד, לינוקס. כל מי שיש לו יס, לינוקס. שלטים, לינוקס. אתם חושבים שהכל זה ווינדוס. על כל ווינדוס אחד יש 7 מערכות לינוקס מסביבכם. הצ'יפים של המיקרו, לינוקס. של התנורים החשמליים החכמים, לינוקס. אפל הוא לינוקס. אז אם כבר להסתובב עם סמארטפון, להסתובב עם אייפון, כי הוא פחות פריץ מכל האנדרואיד שלכם, שהוא מבחינתי אפילו לא משעשע. לכל מחשב, גם בבית, יש משהו שנקרא קרנל. הקרנל זה הבתוכו של הבתוכו של הבתוכו של המחשב, שהוא אביזר חומרה שמדבר גם תוכנה, אוקיי? צרובים עליו דברים של תוכנה, הוא מדבר עם הברזל הוא משלב בין הברזל לתוכנה. הקרנל של מערכות האייפון והאייפד והאיימק, הוא פשוט הדבר הטוב ביותר שניתן היום כדי לדבר חומרת תוכנה ביחד, ולכן אין לו כמעט באגים ואין לו כמעט וירוסים, אלא אחרי כמה זמן הוא מתבלה. אתה נותן לי כרטיס ביקור ואתה נותן לי את האימייל שלך. ואני שולחת לך את הקובץ של הרצאה היום, עם 2 רווחים בביטים. נכנסתי בקי-לוגינג לתוך המייל שלך. שכבה 5 נקראת מריאנה's Web. למה קוראים לשם שבחורה? אין לי מושג. אבל אני יודעת די בוודאות שמי שמתעסק בה יותר מהכל זה שם ארגנטינאי כזה, דרום אמריקאי כזה, שבאמת רוב השפה המדוברת במריאנה's Web היא ספרדית, בסדר? אני יכולה להגיד לכם שמריאנה's Web היא כמו לצורך העניין סוג של גוגל, היא מכילה הרבה מאוד קוונטום קומפיוטינג, של מכוניות שעושות 160 קילומטר ובזה הן מתות. אז אמרתי, רגע, אבל יש טסלה, למה לא ללמוד מטסלה? הן גם מגיעות למרחקים של 450, 550 קילומטר, הן גם יכולות להגיע למהירויות של 300 קילומטר לשעה. אין מכונית חשמלית יותר טובה מהמכונית שנקראת טסלה, והיא מבוססת על מערכות טסלאיות, לא סתם קוראים לה ככה. כבר לא כותבים אותו, הוא כבר נכתב מעצמו. שאלו מי כותב את שכבה 8. הוא כבר לא כותבים אותו, אף אחד לא נוגע בו יותר. הוא בעצמו, הוא עובד על עצמו, הוא עושה עם עצמו, הוא מתפתח והוא משתכלל ומשתכפל ועושה... אני לא יודעת אם שמעתם את המילה מתרפלק לעצמו, הוא כבר מתעסק עם עצמו לבד. ניר שאומר ככה, אמר בשכבה 4 המידע משתכפל, ובשכבה 5 האלגוריתם משתכפל. כלומר, הוא כבר מייצר את עצמו, המידע מייצר את עצמו ב4 וב5 המטה מידע והאלגוריתם שכתב את המידע משכפל את עצמו. האינטרנט העתידי יהיה בתוכך ואת בתוכו. למה? כי ביטקוין הוא חינם. למי שיודע לכרות אותו. מיינינג, אוקיי? אוקיי. עשיתי IP config, לברר על איזה IP אני נמצאת כרגע, על איזה רשת אני נתמכת, מי בעצם תומך ב-IP שלי, הנה ה-IP שלי, בסדר? זה כרגע ה-IP שלי. תראו כמה זמן לוקח. המחשב שלי הוא i7, 16 ג'יגה RAM. תור זה חתיכת גוזל CPU שאין לתאר אותו. למה יש לו בעיה של...
כן, כן, כן. IP. כן, נכון. נכון. יופי. הנה, זה המאסק שלי. תסתכלו, אתם רואים את זה? אתם זוכרים שזה ממש לא היה ה-IP האחרון? 192 משהו. אתם רואים? אני פתאום ב-IP אחר לגמרי. כי ה-VM נותן לי IP משלו, הכל בסדר. אני במקום אחר, הכל בסדר. אבל את יוצאת בסופו של דבר מאותו... את מחייגת מאותו... רגע, לא שומעת. את מחייגת דרך המודם שלך בבית, את מקבלת איזשהו... נכון, אבל אני מתחברת כל הזמן דרך הבראוזרים הנוספים, אני מקבלת כל הזמן הזמנות של IPים חדשים. זה מהתור. דרך התור, נכון. את... אגב, דרך ה-VM עכשיו אני הקבועה על ה-127 הזה. אני קבועה עליו, כי אני כאן. אני אהיה בבית, אני אהיה עם משהו אחר. בסדר? אני אקבל את האינטרנט מפה, אני על מה... כן, אבל כלפי חוץ יש לך IP חיצוני. נכון, כלפי... יש לי מאסק. תסתכל, יש לי מאסק. אתה רואה את זה? כן. אוקיי. חייבים לכבות מכונות וירטואליות, אחרת זה עושה עניינים. ליצור שרת אקסצ'יינג' על ה-VM שלי, יש לי שרת אקסצ'יינג' 2008, ועליו לייצר בעצם את כל הפעילות מחדש, כאילו אני על שרת חיצוני, בעצם שזאת יחידת קצה, כן? אני לא מחוברת לשום דבר. אבל על השרת אקסצ'יינג' הזה אני יכולה בעצם לייצר חיפושים הרבה יותר טובים ומורכבים וכאלה, מבלי שבעצם אני חשופה לאיזשהו... שרת אקסצ'יינג' שרת דואר. נכון. איך אנחנו מחפשים בעצם דברים? תוך שרת דואר? כן. כי אני רוצה מידעים מסוגים שונים של ארגונים שונים. לינקס. ever. יש? אז יש פה, the most amazing, לא זה לא קשור, הנה, כן, popular torrent sites למשל, שהם איזה... נכון, זה לא קשור. אין לי באמת את משכורות הבכירים של בנק פועלים, אבל יש לי שם דיסקונטים קיילוגר. ועם תולד, ועם מה שבא לי. קחו דיסקונטי של עצמכם, אוקיי? דיסקונטי של עצמכם. תתקינו עליו אובונטו. אל תתחילו ישר לחפש מה זה גדוליניום, גליום, גדוליום, פרוססור, זה כאלה. אל תחפשו את זה על ההתחלה. או את הטסלה אקספרימנטס, או את גם של איך קוראים לזה, את המנגלה אקספרימנטס, יש סרטים. בסדר? אל תחפשו את זה. תודה לכם.